שלום, משה ברק מפעילי המאבק להרחקת אסדת הגז. בוקר טוב, צהריים טובים. צהריים טובים. אז כמובן שהתושבים באזור הכרמל וכל היישובים על קו הים רואים בעין, אני מניח, את הקמת אסדת הגז ללוויתן, אבל הנזקים, לפי הפרסומים לפחות, כבר נראים בעין. איזה נזקים אנחנו מדברים? תראה, מדובר פה בשלב הזה בהנחת צינורות בים. מה שרואים בעין בכל התמונות זה כמובן העלאה של כמות גדולה מאוד של חומרים. יכול להיות משקעי עבר, הרי בשנים עברו בשנות ה-60, ה-70, הבוצה הייתה נשפכת לים. יכול להיות שהחומרים האלה עכשיו עולים וגורמים לזיהומים, מה ששקר בזמן. יש מן הסתם נזקים לבעלי חיים, צבים ואחרים, לא מתחשבים באירועים כמו עונות כינון, נדידה וכדומה. גם לא התחשבו אגב בזמן שביצעו סקר ססמוגרפי בים, ושעושים אותו באמצעות פיצוצים וגל הדף בתוך הים, כל מי שמתמצא הוא פשוט הרסני לבעלי החיים הימיים. זאת כמובן רק ההתחלה, וזה רגע, רק אבל זה משנה איפה, באיזה עומק מציבים את אותה אסדה? זה ודאי שזה משנה. אתה באופן עקרוני לא צריך להיות מומחה לשום דבר כדי להבין שסיכון או סיכונים זה דבר שאתה רוצה להרחיק אותו, לא לקרב אותו. והנה, אם יש לך איזשהו מתווה פשוט הזוי שבו רוצים לקחת גז כשבצורתו הטבעית הוא יוצא הרי מלוכלך, הוא לא נקי, ולהביא אותו ליד החוף בפרצוף של התושבים, לנקות אותו שם, ואז בסופו של דבר להגיד שאנחנו, שומע אותי? כן, כן, בוודאי. ואז לנקות אותו בפרצוף של התושבים, אגב לא עבורנו, כי צריך לומר את זה ביושר, למאגר לוויתן אין לקוחות בישראל, וכשהתגלו או לא לפחות למשהו משמעותי, ולכן רוב התוצרת גם של מה שיש עכשיו וגם של המאגרים, כפי שדוקטור שטייניץ אמר, עוד 5 לוויתנים בים, הכל ילך לייצוא. אז מה בעצם יש לנו פה? מביאים לנו את הגז, מביאים אותו ממרחקים, במקום לטפל בו שם, מנקים אותו פה, בפרצוף שלנו זורקים את כל הזרעל, זה חומרים מסרטנים להזכיר לך, וכאילו אנחנו בור הביבים של המצרים. מה זה זורקים? זורקים לאן? למים, למים. תקשיב, זה הזוי הדבר הזה. יש פה שני עניינים שחייבים להסביר אותם. אחד, זה בתפעול השוטף, אסדת תמר שכבר עובדת מ-2013, על פי דוח של המשרד להגנת הסביבה מ-2016, מזהמת, תקשיב טוב, כמו כל המפעלים בישראל גם יחד. וואו. כולל תחנות הכוח. עכשיו, רגע, אנחנו איפה נמצאת, איפה מזקקים את הגז? זהו, שהיא נמצאת במרחק 23 קילומטר, ואסדת לוויתן היא פי 2.5 המתוכננת, זאת שלא תקום, כי אנחנו לא ניתן לה לקום, כי עד היום עשו לנו תספורות על הכסף, ועכשיו עושים לעשות לנו תספורות על החיים שלנו ושל הילדים שלנו. היא פי 2.5 יותר קרוב, והיא תאבד כמות כפולה של חומר. תקשיב טוב איזה מספרים מדובר פה. בשלב השני עד 2.4 מיליון קוב גז כל שעה, וזה עוד לפני שהתגלו מאגרים אחרים. הטירוף פה חוגג. עכשיו בוא תחשוב, מה שאתה אומר לי, במרחק קרוב למדי לחוף, כן, ינקו את הגז, ישלחו, כן, את הפסולת לים, כן, וכל מי ששוחה באזור עתלית ונווה ים, לא ישחה, יהיה אידיוט מי שישחה. תקשיב, הם הולכים לשפוך מה, לים. מה, אתה מדבר איתי על אסון אקולוגי מטורף? אני מדבר איתך על אסון אקולוגי מטורף, שהוא כמובן לא קורה ביום אחד. יש תהליך הדרגתי שלאט לאט ריכוזי המזהמים עולים, ואיתם זה מותר על פי התמה לשפוך מי תוצר, שזה פרודוס ווטר, שמים מכילים למשל כספית פי 2,300 יותר, על פי הדיווחים שלהם, אשר הריכוז הטבעי במי הים, בכמות של עד 80 מסעיות של 10 טון כל אחת כל יום, עד 800 קוב. מה שאתה אומר לי, שסתם אין עשרה למים, מבזבז אולי איומים על טילים על חיפה, מספיק שלשלוח את האנשים לשחות. הוא צריך לחכות. יתקינו את המתקן קרוב ליבשה, וגם הם רוצים להתקין מיכל גדול קונדנסט, שזה חומר שיש בו רכיבים מסרטנים וכדומה. הוא רוצה להרציץ זה להתקין את זה בוואדי מילק, באתר חגית ובעמק חפר, ואז יהיו לו מטרות על משני הצדדים, חומרים מסרטנים, חומרים רעילים, מי השתייה, אי אפשר. באילת אתם רגילים לשתות מי התפלה כבר הרבה מאוד שנים, הייתם חלוצים בזה, אבל פה היום במפעל על יד האסדה, במרחק 9 קילומטר, יש מתקן מי התפלה, היום 70% ממי השתייה שלנו ממי התפלה. מי התפלה
לא יודעים לטפל בשמנים. הממברנות שלהם נאטמות, נסגרות, ולכן הם פשוט המפעל מתנתק. אנחנו דברים שהיום נראים לנו ברורים לגמרי, שפותחים את הברז ויש מים בעוד כמה שנים. עכשיו, מה זה תקלה? תקלה זה לא רק חיזבאללה. זה תקלה זה איראן, תקלה זה אונייה שהתנגשה או נסחפה בלי יכולת היגוי, עוגן שהרים את הצינור קונדנסט, רעידת אדמה, היו לנו בשבוע האחרון כבר תזכורות, כאילו מישהו הרים לנו כרטיס צהוב על רעידות אדמה, תהיה רעידת אדמה גדולה, היא תגזור את כל הצינורות האלה, מי יגיד לנו שלא? ואז מה יקרה? כל המדף היבשתי, הדגים, העצבים, הסרטנים, כל מה שיש שם, הכל יתמלא בזבל הזה של החומרים המסרטנים האלה. אי אפשר יהיה להשתמש, גלשני רוח, קייקים, סאפים, רחצה. חברים, זה החוף שלנו לכל הרוחות. זה הים שלנו, לא של הטייקונים ולא של הממשלה גם. תגדיר לי את החוף עצמו, מאיפה אזור הסכנה? אזור הסכנה, תראה, התמ"א 37ח מאפשרת עד 32 אסדות, חזון אבו דאבי הציוני, 16 מול דור נחשולים ו-16 מול נתניה ועמק חפר. עכשיו, הם מדברים כרגע על הראשונה, אבל דוקטור שטייניץ אישר בפגישה אצלו במשרד האנרגיה שיש עוד 5 לוויתנים, זה אומר שיהיו אסדות 3, 4, 5 ו-6. אז אם תהיה תקלה, אגב גם היום אם תהיה תקלה בתמר, זה ישפיע על כל מתקני ההתפלה בארץ. איפה יושב תמר? מול מה? 23 קילומטר מערבית לאסדות ואשקלון. וזה מה מבעל, שאתה אגב, אומר לי, בוא נעשה סדר. מחיפה ועד אשקלון, כל אזור החוף הזה בסכנה. תראה, אם יש תקלה בתמר, כל אזור החוף בתקנה. אם יהיו, כשיהיו אסדות בנתניה, אז זה כנראה יהיה מנתניה צפונה, ואם זה יהיה בדור, אז זה יהיה מדור צפונה, כולל עד חופי לבנון. הסימולציות מראות שיהיה זיהום גם בלבנון בחופים. תשמע, זה חומר שמחצית, חומרים שמחצית החיים שלהם היא מאוד ארוכה, והקונדנסט למשל, שהוא דלק קל מאוד, בניגוד לדלק, שאם הוא נשפח לים, אז הוא, או שהוא צף או שהוא מתנדף, הקונדנסט במולסיפיקציה, זה בועיות זהירות, נכנס לתוך המים, ואין דין ואין דיין, ואף אחד לא יוציא אותו יותר. אין פילטרים לים שיוציאו את זה מהים. עכשיו, זה קטלני, זה מסרטן, זה לא אנחנו אמרנו, תקח דוח של משרד הבריאות מספטמבר 2016. אוקיי, עכשיו אני אשאל אותך, בושה, אם אנחנו מרחיקים את האסדה הזאת כמו תמר, 23 קילומטר מהחוף. לא, תמר זה לא, תמר זה קרוב. אנחנו, תראה, בכל העולם הסיפור הוא מאוד פשוט. איפה שמוצאים את שדה הגז, אם הוא 300 קילומטר, אז שם שמים אסדה צפה. אם הוא במקרה שלנו 120 קילומטר, שמים אסדה צפה. מה הרווחת אם שמת אסדה צפה על פי הבאר? קודם כל, בטיול רחוק הגז קופה ויש על אסדת לוויתן המתוכננת, תקשיב טוב, 25,000 חביות של אנטי פריז, שהם מנסים למחזר אותו, אבל חלק מזה לא ממחזרים. יש שם את המי תוצר. ברגע שאתה שם את האסדה על פי הבאר, אתה בכלל נתפטרת מ-25,000 חביות, ומהתוצר עם המתכות הרעילות אתה מחדיר דורך לתוך האדמה. ומה מגיע ליבשה? מה שאנחנו רוצים. הגז הנקי, הקונדנסט נשאר בבטן האונייה, ומי שרוצה לקנות אותו, הנה עכשיו עידן אופר יציר אתמול, שהוא לא רוצה את הקונדנסט, שהיה מיועד לעבור אליו עם כל הצנרות. אז שמים, הקונדנסט נשאר באונייה, ובאה אונייה מבית זיקוק בקפריסין, טורקיה, יוון, גם חיפה, ממלא באונייה הקטנה, מספיק לו לכמה חודשים. אין סיג... עכשיו, גם אם יש תקלה, אז מזמן ההגעה 12 שעות, זמן ההגעה הוא חודש. או 3 שבועות, אז יש מספיק זמן לעצור את הזיהום, להכיל אותו, לחסום אותו, לספוח אותו במרחק של 100 קילומטר, 90 קילומטר, פה בחוף לא יקרה כלום. למה לא עושים את זה? למה לא עושים את זה? זה שאלת מיליון הדולר. תקשיב, במתווה הזה יש יותר כסף מה שהיה באיזשהו פרויקט במדינת ישראל. פה מדובר לא בעשרות ולא במאות מיליארדים, אלא ביותר. אין לנו את הוכחת הזהב, אבל העובדה הפשוטה ואי אפשר להכחיש אותה. חברת נובל אנרג'י הודיעה למשקיעים שלה, תבדוק באתר שלהם בארצות הברית, בדוחות למשקיעים, באחד הרבעונים של 2014, הם מודיעים שהם יעשו אסדה צפה במרחק 120 קילומטר. כמו אגב, תנין וקרי שנרכשו על ידי אנרג'ן היוונית, שהודיעו שהם יעשו את זה על פי הבאר. וכמו אפרודיטה שהתגלתה 30 קילומטר, וכמו שעושים בכל העולם, הם הודיעו. אחרי זה הם טענו שמישהו הכריח אותם,
לשים את האסדה קרוב לחוף. לפעמים הם משתמשים, כשאתה שואל את משרדי הממשלה, הם טוענים את שם הביטחון לשווא, הם טוענים שהיו שיקולים ביטחוניים, זה שקר ממדרגה ראשונה, ומי שימשיך ויתון אותו יצטרך להוכיח את זה, ואם לא הוא יעמוד לדין, משום שאין שיקולים ביטחוניים. ישראל קנתה מי עושה את הקופה? מי עושה את הקופה? קודם כל, חברות הדלק עושות את הקופה. אז זה ברור לך לגמרי. האופקה, אם תיקח בחשבון שכנראה ההפקה של הגז עולה ליחידה דולר והם מוכרים אותו בחמישה דולר, אז יש פה מקדם לא רע. דבר שני, מס חברות הם משלמים רק אחרי שהם הוציאו את ההוצאות שלהם מהפרויקט. אז פה הסכומים הם גם כן מטורפים. עכשיו תבין עוד דבר הזוי לגמרי. בגלל שרוצים לעשות את זה קרוב, מדינת ישראל מפסידה בסביבות בין 50 ל-70 מיליארד שקל. למה? כי כשאתה עושה את זה קרוב לחוף, היכולת המיצוי של השדה היא קטנה, משום שהרבה לחץ התבזבז במעבר של ה-110 קילומטר האלה, ואז אתה יכול להפיק המון המון גז נשאר באדמה. במקום להפיק 90% על פי הבאר, על פי אנרג'יאן, אתה מפיק רק 70% במקסימום. 20% האלה מייצגים ערך של בין 50 ל-70 מיליארד שקל שנשארים באדמה. אז למה שהנובל אנרג'י לא התעקשו לק? בגלל שהחוזה שלהם, אולי יש שתי סיבות, אולי בגלל שהחוזה שלהם הוא ל-30 שנה, ואז מה שיהיה אחרי 30 שנה זה כבר לא בעיה שלהם, מדינת ישראל כן צריכה לדאוג למה שיהיה פה עוד 50-60 שנה, וגם יכול להיות שאם אני יצחק תשובה, או אם אני מנכ"ל נובל אנרג'י ואני בן 60 או 70, מספיק לי לדאוג ל-30 שנה הקרובות, אני לא צריך גם לדאוג למה יהיה כשאני אהיה בן 120 או 130. Show me the money now. אני לא יודע, אבל העובדה היא שחברת אנרג'יאן אמרה שאם הם יעשו את זה קרוב לחוף הם יפסידו כמות עצומה של גז, והם לא מוכנים לדבר הזה, אז הם עשו את הדבר הנכון, אבל את זה עושים בכל העולם. טוב, מה הצעדים? לסיום, משה ברק, איך אתם מתכוונים למנוע את הקמת האסדת הזאת? אני מבין שהצינורות כבר מניחים. צינורות מניחים, וככל שהם צינורות של גז בלבד, אין לנו בעיה. לפני שבוע עצרנו בעתירה מנהלית את נובל אנרג'י מלהניח צינורות גז וקונדנסט באותה שוחה, משום שאם הגז מתפוצץ, והוא יכול להתפוצץ, צינורות גז אפילו חדשים מתפוצצים, אז במקרה כזה הוא יקרא את צינור הקונדנסט, וכמות עצומה תשפך, כי תזכור, כל הכמות שנמצאת בתוך הצינור, אפילו אם יסגרו את הברז בזמן, הכל ישפך למי התהום, ואלוהים לא יוציא את זה משם. הטבע אולי יסתדר עם זה בעוד 200-300 שנה, אבל לנו זה אבוד, מה שנקרא. אז עצרנו אותם בקטע הזה ומעוקבים, ואנחנו נעכב אותם בכל דרך אפשרית, ונארגן את העם, ואני מבקש שתצטרפו אלינו כולם, שומרי הבית בפייסבוק, לכו ליוטיוב, טוויטר, אינסטגרם, תעשו לנו לייקים, תקדבו את המאבק, כי גם העיתונות היא בידיים של, בהשפעה רבה מאוד של טייקוני האנרגיה. תצטרפו אלינו באמצעות לחץ ציבורי כבד, באמצעות בתי המשפט, הפגנות, צווי משפטים, עיכובים. אנחנו רוצים להעביר לנובל אנרג'י וליצחק תשובה מסר מאוד ברור. אנחנו לא נגד הגז, אנחנו מאוד בעל הגז והעצמאות האנרגטית שהוא נותן לנו, אבל הקו הקצר ביותר להגעת הגז למדינת ישראל עובר דרך נקודה במרחק 120 קילומטר על פי באר הגז עצמה, ולא קילומטר אחד פחות קרוב יותר לחוף. חיינו חשובים לא פחות מהכסף של הטייקונים, אני יכול להגיד בלי שום בעיה שהם הרבה יותר חשובים מהכספים שלהם ומכל תירוץ או נימוק אחר שאפשר להשמיע. משה ברק, ממפעילי המאבק להרחקת אסדת הגז, חייב להגיד לך שהרבה זמן לא שמעתי דובר רהוט שכמוך, תודה רבה. אני מאוד מודה לך, ביי ביי. אתם על מה קורה, תוכנית אקטואליה בענייני היום עם אודי שכטר.